הפוך כרגע. החלק הזה בעצם קובע איפה הוא כך יעמוד על גבי הסוס, מה יהיה הגובה שלו. אנחנו מיד נחבר אחד פה אחד שם, ואז נלך פיזית לסוס. עוד משהו שנתנדנד. זהו כך. גמרתי לצבוע אותו. זאת רצועת אבטחה. מי שיעלה על הסוס, מאחר והסוס מתנדנד ולעוקף אין גדרות או מעקה, כן, את מי שעולה לעוקף על מנת שלא ייפול, ולכן יש פה ריתמת סנפלינג עם רצועת אבטחה, וכל מי שיעלה העוקף נכנס למקום. כרגע אני מתאים אותה בגודל של הגור, ויעלה להדגים את החלק הזה. ועלה ורכבה ודיו לסוסים אמר ופה מתן בסתר שבה נדבה עוד צביתה בלחי או ליטוף של אהבה ולכל היהודים שמחה וגאווה